האגדה מספרת על סונו, ילדה בעלת כוחות קסם יוצאי דופן, שנמסרה לידיו של מחשף רשע. יום אחד, כך אומרים, ורק סונו תוכל לאחד את ארבעת יסודות הטבע, למען יסוד אחד, יסוד האהבה. כל הכשפים שבעולם הזה לא, לא ידחקו אותך אל הקצה. אם תכיר בקסם בליבך, איש כבר לא יצליח להביס אותך. שתבקש תוכל. האהבה היא הגורל, והיא כבר כאן, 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 כאן. בפסטיגל כל מה שרק תחלום קיים. אתה תציל את העולם. אקספסטיגל, גל, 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 גל. כל מי ש... חושב שאין עוד בעולם קסמים. מה זה צוחק? כל מי שחושב שאין כוחות לאנשים. אז בואו איתנו ביחד, נפליג את תוך האגדה. האוהל ארוז, הקרקס כבר מוכן. אקספסטיגל, אקספסטיגל, גל, גל, גל.